יופי ברצ'וקוני. אני רואה אותו. עם הרגליים ישרות בובה. מה, מכאן? אני רוצה לצלם את ה... איפה שהם מצלמים? אני רק מציצה, כי אני רוצה לראות אם אפשר לצלם. אפשר. בסדר. אפשר לצלם, נכון? כן, תיזהרי. אפשר לצלם מפה מעולה. כל הכבוד ברבר. פשפשית קטנה. באמיצה. לא לפחד, לולו. את עם שני חבלים. כל הכבוד, יפה שלי. כאן אנחנו נראים. בר שלא תישארי למעלה. אני רוצה עד הסוף. כל הכבוד! כל הכבוד ברצ'וקוני! אתה רואה אותם למטה? זהר. אתה לא יכול להתקרב. סליחה שתפסתי אותו, אבל זה מאוד... מישהו פה לא מבין מה שמדברים. לא, קדימה.